היי לכולם, זאת שוב אני מורן, מתזונה משנה בריאות. היום אנחנו הולכים להכין שלוקלוקים. איזה ילד לא אוהב שלוקים? הילד שלי ממש ממש אוהב שלוקים, והשלוקים שמוכרים הם על הפנים, מלא סוכר וצבעי מאכל, לא משהו שהייתי רוצה לתת לו. ואז מצאתי את החברה הזו, יש להם אתר ויש להם גם דף פייסבוק, Z-Pops, ויש להם כאלו שקיות בפנים שעושים מהם שלוקים, וזה בלי BPA ובלי PVC ובלי פטלטים. אז אפשר להכין את השלוקים האלו באיזה צבעים שאתם רוצים, מאיזה פירות שאתם רוצים. אנחנו נכין היום שניים, אחד של מנגו נקטרינות ואחד של ענבים. עכשיו נתחיל עם שלוק סגול, שלוק ענבים. כביכול, ברור שעדיף לשתות שייק ולא מיץ, שבו אני מסננת את הקליפות, כי יש פה סיבים והם נורא חשובים. אבל כשאני מכינה לילד שלי שלוק, זה ממש לא אכפת לי שיהיה בלי הקליפות. העיקר שיהיה לו כיף או שיהנה, ושאני יודעת שהשלוק הזה הוא לגמרי בריא, 100% פרי, מה יותר מזה? זהו, שלוק הענבים מוכן. עכשיו אנחנו נשים אותו ל-24 שעות במקפיא, ואפשר לאכול. לשלוק מנגו כדאי להוסיף מים, כי המנגו הוא מאוד סמיך, אחרת אי אפשר יהיה להזליף את המנגו לתוך השלוק. זהו, השלוק מנגו נקטרינה מוכן, 24 שעות למקפיא, ותהנו. אוקיי, אז יש לי פה כמה סוגים של שלוקים. יש לנו את השלוק הזה, שזה שלוק סברס. אני מכינה אותו עם מסחטה פמיצים. מי שאין לו מסחטה פמיצים יכול להכין אותו כמו שהכנו את השלוק של הענבים. יש לנו פה שלוק ירוק, השלוק הזה מורכב מבננות, תמרים ועלי חסה. זה שלוק מיוחד לראש השנה, זה שלוק של תפוחים ותמרים. ושלוק אחרון חביב, זה השלוק שוקולד שלנו, אנחנו לא משתמשים בקקאו, אנחנו משתמשים באבקת חרובים, אז יש לנו פה בננות, תמרים, תפוחים ואבקת חרובים. אהבתם את הסרטון? תעשו לייק. אם בא לכם לראות סרטונים נוספים, אתם מוזמנים להירשם לערוץ. ואם יש לכם שאלות או בקשות כלשהן, אתם מוזמנים לרשום פה למטה, ואני אענה בשמחה. ביי!